אחרי גבאי ואדלשטיין הגיע תורו של ראש הממשלה לדבר על לגליזציה של קנאביס, וכך הוא אמר אתמול בליכוד טבעי שלו. אני אשמח לשמוע התייחסות לגבי נושא הקנאביס והלגליזציה. אני הובלתי כמה שינויים בתחום הזה. א', הגדלנו את השימוש של הקנאביס הרפואי. הבאנו את ישראל לרמה אולי אחת הגבוהות בעולם. שנית, אמרו לי, תשמע, יש פה שוק עולמי. אז אפשרתי למגדלים עכשיו לגדל את זה ולהפוך את זה לענף ייצוא משמעותי של מדינת ישראל. מכניס כסף למדינה. בהחלט. ועכשיו אני בודק את השאלה שהעלית, אני אתן לך תשובה בקרוב. אוקיי, ביי. שלום ליושב ראש מפלגת זהות, משה פייגלין. שלום, שלום. מי הדובר ששמעתי עכשיו? שמעת את ראש הממשלה נתניהו. הוא מדבר על לגליזציה פתאום, ואתה יודע, לא רק הוא, אנחנו שומעים את זה גם ממפלגות אחרות הגדולות בימים האחרונים, והכל קורה בגללך, הם נכנסים לנישה שלך, אולי הופכים אותך ללא רלוונטי? איך אומרים? הלוואי עליי עוד הרבה תחרויות כאלה. קמים לנו פתאום הרבה מאוד מתחרים. זה באמת תענוג, ואני אומר את זה ממש לא בציניות, זה ממש הרגשה נהדרת לחוש שסוף סוף כשמישהו אומר משהו בתוך מערכת השום דבר הזו, שכל מה שיש לה לייצר זה שנאה אחד לשני, מתחיל להיווצר שיח של תוכן. אבל אז יבוא המצביע ויאמר, למה לי לבזבז את הקול שלי על מפלגת נישה של פייגלין? אני יכול ללכת לליכוד ולקבל את כל החבילה. נו, באמת. אנחנו הרי מבינים שבלי זהות משמעותית וחזקה עם הרבה מנדטים, שום דבר מהדברים הללו, לא לגליזציה, לא שוברים בחינוך, לא שוק חופשי, לא באמת יקרה. אזרחי ישראל בוודאי לא עד כדי כך פריירים, נכון? אז הצלחנו להכניס את זה לשיח הרעיוני, וכולם מדברים על זה, וזה צד חשוב, אני מעריך את זה ואני מברך על זה, אבל כדי שזה יקרה צריך את זהות. בכל זאת, למה הנושא הזה כל כך קרוב ללבך? משום שמדובר בקצה הקרחון של רעיון הרבה יותר גדול, רעיון החירות, ומשום שמדובר במשהו שהוא הפוך לחלוטין ממה שראש הממשלה אמר, מדובר במשהו שלא קורה, מכיוון שהוא לא קורה, החולים לא מקבלים את התרופה שלהם, סובלים בסבל בל יתואר ונופחים את נשמתם. מדובר בנפשות ממש. אין התקדמות, להפך, יש רגרסיה, יש התגלגלות לאחור. יש רגרסיה. יש השתלטות. אבל אתה איכשהו מצליח לדרוך על הרבה נקודות רגישות. תראה, שמענו היום את איש המחנה שלך, אפשר לומר, סמוטריץ', מכנה אותך מגלומן. הנה הדברים, אני רוצה שנשמע אותם. פייגלין הוא אדם חסר אחריות, פופוליסט, מגלומן. הנה, אני אומר לך, read my lips. אם פייגלין אומר שתנאי לכניסה שלו לממשלה זה הטרלול המסוכן וחסר האחריות הזה של הצפת הרחובות של מדינת ישראל בסמים, ואין דבר כזה סמים קלים, אם זה תנאי שלו לכניסה לממשלה, אז פייגלין לא ייכנס לממשלת ימין, כיוון שאנחנו לא ניתן שזה יהיה בממשלה שלנו ככל שזה תלוי בי. זה מה שאתה מתכנן, מר פייגלין, להציף את רחובות ישראל בסמים? תשמע, כשאני מקבל מתקפה מטורפת מימין ומשמאל כאחד, סוף סוף יש אחדות בעם, הימין והשמאל מתאחדים נגדי. גם כן הישג של זהות. תראה, היום אנחנו אחרי גל מעצרים של אנשי הטלגראס. אני מניח שאתה לא ממש מרוצה מהמאמצים האלה של המשטרה נגד המשתמשים. אני טועה? מה זה לא מרוצה? אם הייתה לגליזציה, לא היה צורך בטלגראס, ולא היינו רואים את המאמצים של המשטרה, והייתה יכולה להישאר ולהתמקד אך ורק בסמים האמיתיים, בסמים הקשים, בסמים הסינתטיים, בכל אותם, בבעיה האמיתית. הרי הקנאביס פחות מסוכן מסיגריות ומאלכוהול, יש לו סגולות מרפא מדהימות, מערבבים את זה עם סמים מסוכנים באמת. צריך להוציא את הקנאביס מפקודת הסמים, לשחרר אותנו ולשחרר את המשטרה לעסוק בפשיעה אמיתית ולא בשטויות הללו. אתה אומנם, הנה, עכשיו גם, אתה מבליט את הקנאביס ואת התכונות שלו, אבל המצע שלך הוא לא רק זה, הוא גם סיפוח מלא של הגדה המערבית, עידוד הגירה מרצון לפלסטינים, העברת מוסדות להר הבית, צמצום סמכויות בית משפט העליון והיועמ"ש. אני שמעתי שאתה רוצה נשק לכל אזרח. אנחנו רואים שיש אצלך... אתה עושה סלט מהיר ומפחיד, שבתוכו יש אגב לא מעט פייק ניוז
מתוכנן ומתוזמן היטב, שום מוסדות בהר הבית, לא יודע, זה כתוב אמנם בהארץ ובפוסטים של מרץ, אבל לא היה ולא נברא ואפילו לא משל היה. אנחנו רואים שיש אצלך גם אנשים מהשמאל שמתחברים לערכי החופש. קורה שהם מתעמתים איתך או מאמתים אותך עם שאר העמדות הימניות הקיצוניות שלך? בהחלט שואלים אותי על כל דבר, הכל מונח על השולחן. אין פוליטיקאי יותר שקוף ממני ואין מפלגה שפרסמה מצע יותר מפורט וברור. במילה, את מי אתה מעדיף כראש ממשלה, נתניהו או גנץ? אני מעדיף את מי שיעזור לי את הרעיונות המדהימים של זהות לקדם הכי רחוק. וזה יכול להיות כל אחד מהם, אנחנו לא מצויים בכיסו של אף אחד מהצדדים. משה פייגלין, תודה רבה לך. תודה לך.